הנוכחות של הימין ברחובות היא כרגע קריטית. לצערי, המאבק כבר לא ניטש בכנסת, המאבק הוא ברחוב הישראלי. יותר מדי זמן השארנו את המגרש ריק ויצא מין תמונה שגיאה אופטית, כאילו זה העם כולו מול הדיקטטורה. זה שעכשיו החבר'ה יוצאים החוצה, זה בעצם מראה שזה לא העם נגד הדיקטטורה, זה מרבית העם בעד הממשלה ובעד הדמוקרטיה, ואת זה אנחנו מתקנים הערב ובעוד המון המון הפגנות עד שהניצחון שלנו יבוא לידי מימוש, כי כרגע הוא לא. אבל אולי המחאה, כי אני גם נגד הממשלה שלך, ממשלת ימין על מלא, שבסופו של דבר התקפלה. כן, אני לא מתכחשת לזה. התקפלנו והתקפלנו כי לא תיארנו לעצמנו, אולי מתוך תמימות, אולי מתוך שוגג, כמה קיימת מדינה בתוך מדינה, וכשכל מוסדות המדינה קמו על הממשלה, כולל הצבא, כולל רופאים, כולל פרקליטות, משטרה, הכל, לא יכולנו לתת למדינה להתפרק. שהצעד שנקטנו היה עצוב אבל הכרחי, טרגי אבל נחוץ למען הכלל. אנחנו בכל זאת ממשלה מכהנת ואנחנו אחראים על כולם. וכשאת רואה שלמרות הצעד הזה, המחאה של מתנגדי הרפורמה, מתנגדי הממשלה, נמשכת. בוודאי, אנחנו יודעים פה להפיכה, הפיכה שכבר שנים אחורה, התכנון שלה, הארגון שלה, המכתב של כל המוסדות על ידי נציגי השמאל, מה לעשות. כרגע זה מתפרץ, זה כאילו היה רדום המון המון שנים, כרגע זה מתפרץ. יש הרבה עבודה. אז לסיום, מה את מבטיחה כאן למוחים בשם? כנציגת הממשלה. שלא נוותר לעולם.